שמות חללי צהל שהותרו לפרסום. סגן אלוף מידן ישראל, בן 35 מירחיב, לוגיסטיקה פיקוד דרום. רב סרן דוקטור יאיר זלוף, בן 32 מתל מונד, מפקד הפלוגה הכירורגית בחטיבה 401. סמל ראשון רועי וולף, בן 20 מרמת גן, סיירת גבעתי. סמל ראשון לוי ליפשיץ, בן 20, ממודיעין מכבים רעות, סיירת גבעתי. אלה שמות נרצחים שזוהו והותרו לפרסום. אבי דדון, בן 44, מאפולה. נטליה תומייב, בת 71 מנתיבות, נרצחה באוטובוס הגמלאים בסדרות, יחד עם אחותה נדיאז'דה ספרבצ'יקוב, בת 75. ליליה גילר, בת 61 מאופקים, נרצחה באוטובוס הגמלאים בסדרות. ג'ייק מרלו, בן 26 מלונדון, אנגליה, עבד באבטחה במסיבה ברעים. לורטה לורי אלקרה, בת 49 מפיליפינים, נרצחה ביחד עם המטופלת שלה. מוסה אבו סבילה, בן 41 מאבו תלול. וסמה אבו עסה, בן 36, מתל שבע. סמי אלי אבו מדיירם, מרהט. חלד אלפרחין, בן 57, מערערה. סמי אלג'רג'אווי, בן 52, מוואדי נעם. יהי זכרם ברוך.